אני אומר לכם שיום אני רוצה להשיג את הבוטים שלי. אני דיברתי עם הרבה על כל הרובוטים. עכשיו להיכנס לאתר שלי יש משהו נדיר. צילמתי סרטון של רובוט קוזמו. אני דיברתי, יש לי רובוט קוזמו, ואני אומר לכם שהפעלתי אותו היום. כדאי לכם להשיג את הרובוט הזה. אני אומר לכם שתשיגו את הרובוט הזה. אני השגתי אותו, זה רובוט ממש הוא עושה הרבה דברים ואני עשיתי איתו. שיחקתי איתו בקוביות היום, שיחקתי איתו באפליקציה ועשיתי בטעות. שיחקתי איתו, הכל טוב ויפה. נגמר לו הבטריה, התענתי אותו. הוא אמר לי היום שהוא רוצה לטען בחשמל. חשבתי בחשמל, יאללה 0%. היום עשיתי עשיתי את כל הרובוטים היום. יום